אז היום בסרטון גיליתי שיש יוטיובר שרירי מאוד, שאף אחד לא ידע עד כמה הוא שרירי, ברמה שהוא באמת חטוב כל הזמן. משהו סופר מוזר, הייתי בטוח שהוא לא טבעי בהתחלה, ואמרתי לעצמי, אני חייב להזמין אותו איתי לאימון. בעידן שכל פלוץ מרים משקולות, ופתאום נהיה בנזיר ומטורף עם פיזיק פסיכי, אני מצאתי יוטיובר מהארץ, שהוא באמת בן אדם בנזיר ומטורף לגמרי, כולו שרירי, משהו פסיכי. אז אני הולך לפגוש אותו היום, באימון משותף, בספייס גבעתיים. אני עושה אימון ידיים, הוא עושה אימון ידיים, והוא נעשה אותו בנזיר אפילו יותר ממה שהוא. יכולים לנחש מי זה? לפני שאתם רואים את הסרטון, תגיבו פה למטה. אז בלי יותר מדי דיבורים, הצלתי לפגוש את היוטיובר המסתורי בספייס גבעתיים, שזה חדר כושר הכי עמוס בעולם. מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? לפני שמתחילים את כל העניין הזה, אני רוצה קודם כל תעצרו שנייה אחת את הסרטון, תנו לייק, תגובה, תפעילו את הפעמון, ושימו סאב, המשון חלבון נותן את הנשמה שלו, עובר בכל המכוני כושר בארץ, קיצר תעשו את זה, תכף נחשוף לכם את הגופה. טוב, אימון ידיים אני ופינג פונג, שיש לו פיזיק מטורף, אנחנו נראה אחרי זה, אחרי ההורדה של הסוואטשר. מתחילים חימום, מפרקים, ידיים, כתפיים, על הגן של הפליון. שון, אתה יודע מה החלום שלי? בא לי מישהי מהמכון. מה, יש בזה רק יתרונות בעצם. אחד מרפק ושיפוע, עושים שלוש סטים. סט ראשון, כשל, סט שני, כשל, סט שלישי, כשל, ודרופ סט. מה זה אומר דרופ סט? שאנחנו מורידים את המשקל ועושים עוד כשל לחזרות, משקל אחר. שון עושה לי ליווי תזונתי, אימונים. הוא הולך להכניס אותי לכושר מטורף, הוא אומר שיש לי פוטנציאל פסיכי. תארו בבלוג, זה יהיה מעניין, אתם לא מצפים לפיזיק הזה. זה חימום, מה תתעייף? סתם ניסיתי להרשים אותה. סרטון הבא נעשה שאני מוצא לך מישהי. הגיע רגע החשיפה. כן, הגיע רגע, אין מה לעשות. לאט לאט אנחנו נתקלף יותר, אנחנו עכשיו נוריד לגופייה. יואו, נתקעתי. טוב חברים, תקשיב, אני יודע אם שון יודע, הוא לא יודע, אבל אני בא למכון נטו בשביל הבנות. What? Bro, what are you talking about, man? רגע, יש לי עסקה, אחי. אם אנחנו לא מוצאים אהבה בסרטון הזה, אתה ממשיך איתי, אתה עושה איתי מלא מלא פרקים עד שאני מוצא אהבה במכון. הבאתי לכל מכון מבחינת. כל מכון בארץ, אחי. אנחנו נמצא לך ג'ימרי. עד שאני יוצא עם אישי. אבל היום אתה חייב להתחיל עם אישי. היום תבנה לי את הגוף שאתה רוצה בשביל. אנחנו ניצור את הפעם, ואז אתה תלך להתחיל. כן. אני אחפש לך את אהבת חייך. איזה עוד מפורסמים אתה חושב שיש להם פיזיק טוב? נונסטופ. נונסטופ. נונסטופ פיזיק אדיר. איזה פיזיק טוב, אחי. מי עוד? סיני. סיני יש לו פיזיק טוב. נכון, יש לך זה משמעותי ממש. כאילו, יש קטע כזה שכל הבחורות, אחי, כאילו רוב הבחורות בארץ לא באות למכון, הן הולכות להתאמן בסטודיו. למה אתם לא באות למכון? אני מוכן לשלם עוד 200 שקל בחודש שיבואו למכון יותר בחורות. לא בגלל שאני איזה מניאק שרוצה לראות כל המכון. לא, ברור, אתה רוצה להתחיל איתם בצורה באמת פרית. אתה לא מתחיל עם מישהי להעמיס אותה. ברור, כאילו. אתה באמת רוצה אהבה ממישהי שאוהבת להתאמן. זה כיף, אחי, להתאמן עם הורגים 100% גברים, אחי. נכון, נכון. אבל הן בורחות לסטודיואים בגללנו. הן לא אבות שמסתכלים עליהם. הן לא אבות שמסתכלים עליהם, הן לא אבות שמזיעות. לא אבות שמסתכלים עליהם. תבין, תבין, בגללך. אני אגיד לך מה, אחי, יש פה 5% בנות, 95% גברים. יפה, מה מיוחד בזה? שמתוך ה-5% האלה... אנחנו צריכים להוציא. אתה צריך להוציא בפינצטה. אז סוף סוף הרגע הגדול הגיע, רואי פינג פונג הסכים להתחיל עם מישהי בחדק. אתם לא מאמינים מה קרה. בוא נשאל אותה. הנה, אתה אפילו מצביע לה והיא מסכימה. איך לדעתך גבר צריך להתחיל עם בחורה במכון? בקש אינסטגרם. ככה? אינסטגרם? כן, כאילו, כזה מה הולך? מבין, זה כזה פשוט. טוב, תודה רבה. יאללה, באמצע הסט. מה, קלטתי פה עוד איזה אחת בזווית עין. חבר'ה, בבלוגים של שון אני קצת מבגר את התוכן, אין מה לעשות. אין מה לעשות. חייבים להכיר את הצד השני. זה קמצוץ מה שאתה רואה. אני גם לא ידעתי עליך את זה. אני שובב של החיים. זה עוד לא ראיתי, זה עוד לא ראיתי, זה מסערוס מדי. מה זה? טוב, אנחנו מחפשים תרגלת אחורית. חלבונים שלי, אני רוצה לעצור את הסרטון ולהגיד תודה רבה למנויים החדשים שהצטרפו לערוץ שלי. אם אתם גם רוצים להיות חלק מהמנויים החדשים, זה הזמן ללחוץ על הסאב, ואולי אני אזכיר אתכם בסרטון הבא. סט אחד חימום אני תמיד עושה רק כדי להרגיש את התנועה, ואז אני מתחיל סטים של עבודה, כמובן כשל, כפול 3, סט אחרון כשל, ואז דרופ סט. סט שלישי, חברים, אנחנו מאוד מאוד קרובים לרגע חשיפת הגוף.
חייב להגיד לך שעכשיו נהייתה שעה מאוד מאוד מעניינת, רוב המכון נתפנה פה, שראו פה אחי... יש לי שאלת השאלות אחי, כמה קפה אתה שותה ביום? אני מרכז את כל הקפאין שלי לרגע אחד שזה לעכשיו, זה יכול להגיע ל-400 מיליגרם קפאין. מה זה 400 מיליגרם בכוסות קפה? כמה זה אספרסו נגיד? 80 מיליגרם, וואו. אז אני מגיע ל-400. אימא, זה... 400, זה המון, במכה. וואו, מטורף. אי אפשר בפעם אחת להמיס ככה על הגוף שלך, כי בתחילה אתה יכול להגיב לא טוב, אז הייתי עולה בהדרגה. הייתי רואה שמאנסטר שזה 180, לא מספיק לי, הייתי מוסיף כדור קפאין, זה כבר 200. לא מאמין לך. כדור קפאין, ומאנסטר זה כבר 400, זה הרבה. כן, הייתי משלב לפעמים, תלוי גם באימון, עם אימון רגליים, אני מרביץ הרבה קפאין. עכשיו עשיתי חצי סקופ של פרי-וורקאוט, שזה 100, כאילו, זה תלוי. טוב חברים, יש לנו תרגיל אחד, בינתיים אני רוצה להראות לכם את הליין חולצות שלי שהוצאתי, אני רוצה להחביא לכם חולצה אחת, פה בספייס גבעתיים. בחרתי דווקא בלג פרס, כי הרבה אנשים לא עושים לג פרס, במיוחד את המכשיר הזה שהוא לא משהו, תחביא אותו פה. אפילו יש שם שקל, הרוויחו גם שקל וגם את החולצה שלי. אז אחרי שהשגנו את הפאמפ באימון, סוף סוף רואי פינג פונג מוכן להוריד את החולצה שלו ולחשוף את הגוף המטורף שלו, ובנוסף פגשנו עוד ילד סופר חטוב, תראו איזה טירוף. יש לנו פה בחור חטובי מאוד. כמו ששמתם לב במהלך הוולוג, היו קצת, בוא נקרא לזה... הסחות דעת. היו הסחות דעת במכון, אמנם 5% מרוב המכון זה נשים, ואני ושום חשבנו על משהו נחמד. אם יהיה בסרטון הזה 5,000 לייקים, ותפציצו בתגובות, רוצים, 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 אנחנו נעשה פרק 2 עם רועי פינג פונג, אבל מוצאים לרועי פינג פונג גאווה במכון. מוצאים לך חברה על אמת, אבל... אחי, לא סתם לזרוק לאי מילה, לזרוק לאי מילה, מוצאים. ואני אומר לך את מכונים בארץ עד שאני מוצא. אתה בא איתי לכל המכונים. ואני מבטיח לצלם את הדייט בלבלוג. קבענו. קבענו? לחצנו ידיים. יאללה חלבונים שלי, אוהב אתכם מאוד. נתראה בבלוג הבא שיהיה אפילו יותר מטורף מהבלוג הזה. אחלה שון. אחלה פינג פונג.